טוב, סיטואציה כזאת. מחשב נייד, יציאת קול לא תקינה. מה לעשות? צריך לתקן אותו. יש אחריות, יש הכל. מדבקה של הסריאלי איננה. עד לפני 2021 יכולנו להוציא עם WMIC. ב-2021 כבר איננו. ואנחנו צריכים להתחיל להוציא אותו או עם PowerShell, או כמובן להחזיר את ה-WMIC. בואו נראה איך עושים את זה בשתי פקודות קטנות. כמובן להחזיר את ה-WMIC זה קצת יותר מורכב. בווינדוס 11 ניכנס ל-Optional Features, נלחץ על View Features ונרשום WMIC. רשמנו WMIC, נסמן אותו ב-V ו-Install. אצלי זה מופיע Remove כי הוא כבר מותקן. ניתן לו זמן להתקין. לאחר שיסיים את ההתקנה, נוכל לבצע את הפקודה ב-CMD, WMIC, BIOS, Get Serial Number. נלחץ Enter ונקבל את הסריאלי. אני לא אלחץ כדי שאני לא אחשוף את הסריאלי. הפקודה נמצאת בדסקריפשן למטה. אופציה שנייה כמובן, יש לנו את האפשרות להיכנס ל-PowerShell. ניכנס ל-PowerShell וכאן נדביק את הפקודה הזו. כמובן הפקודה גם נמצאת בתיאור מתחת. נלחץ Enter ונקבל פה את ה-Serial Number של המחשב. כמובן כל התוכנות של הלוח-אם צריכות להיות מותקנות על המחשב, וכמובן לא לשכוח של הצ'יפסט, כי זה בעצם הדרייבר שמכתיב למערכת הפעלה מה הסריאלי. כמו שאמרתי, ניתן להוציא את הסריאלי. יש מקרים שנתקלתי בהם בודדים מאוד, לא רואים את הסריאלי. זה כי היצרן או היבואן בארץ החליף לוח-אם במסיבה כלשהי, לא צרב את הסריאלי. על דבר כזה כבר צריך להגיע ליצרן עם הקבלה, או כמובן ליבואן, למעבדה שלו, ובעצם לחלט את הסריאלי ממש ממה שמודפס על הלוח-אם. יאללה חברים, ביי ביי.